אני אציג תמר שאתם רואים אותה, שזה לא יהיה... קודם כל אנחנו מקווים שאת מרגישה טוב, אוקיי? אז תודה שאת מתאמצת למרות המצב להיות איתנו פה. דוקטור תמר זילברג היא פסיכולוגית שיקומית, נוירופסיכולוגית מדריכה. היא חברת סגל במגמה לפסיכולוגיה קלינית באוניברסיטת בר אילן. היא מייסדת ומנהלת, שימו לב, את יחידת המחקר במחלקת שיקום ילדים בבית החולים על שם אדמונד ולילי ספרה בתל השומר. במסגרת היחידה המחקרית שהיא הקימה, הלכה למעשה, היא פיתחה פרוטוקולים מבוססי ראיות להערכה ובדיקה של מדדים קליניים נוירופסיכולוגיים בקרב ילדים המגיעים לשיקום, על מנת לקדם את ההתערבות הרב-מערכתית בילד ומשפחתו. זה כבר בלי הרצאה, ראוי להערכה רבה, ותודה שאת איתנו, ומכאן נעבור לסרטון. שלום לכולם ובוקר טוב ותודה ליוגב ולוועדה המאגנת של הכנס על הארגון של יום העיון החשוב הזה, על החיבור בין הפרקטיקה למחקר ותודה על ההזמנה לדבר. אני התבקשתי להציג היום את נקודת המבט שלי על החיבור בין המחקר לשדה הקליני, ואני מקווה שבמהלך ה-10 דקות הקרובות אוכל לשתף אתכם בתהליך שעברתי בעשור האחרון, במהלכו ייסדתי ביחד עם שותפים ושותפות ממחלקת שיקום ילדים בתל השומר, יחידת מחקר, שעובדת בסינרגיה מלאה עם המחלקה הקלינית, וכיום מהווה חלק אינטגרלי ובלתי נפרד ממנה. המסע של היחידה התחיל אי שם בתחילת העשור הקודם, 2010-2011, בשלב שבו אני סיימתי את הדוקטורט והייתי כבר לקראת סיום ההתמחות, עם המון תשוקה ורצון לשלב מחקר עם טיפול. ואולי איזושהי אנקדוטה או מקרה שמייצג בעיניי במבט לאחור, אולי איזושהי נקודת מפנה שהייתה במחלקה על הצורך בשילוב מחקר עם קליניקה, ובאמת זה היה חלק מאיזושהי הרצאה שפרופסור עדנה פואה הגיעה לתת בבית החולים, שעסקה בפוסט טראומה, ובשיחה אחר כך שהייתה שיחה שלה עם הצוות על הנושא של פוסט טראומה בקרב הורים לילדים שנמצאים בשיקום. וכשפרופסור פואה שאלה מה אחוז הפוסט טראומה שאנחנו רואים במחלקה, מי שאז ראש המחלקה אמר לה שאנחנו רואים מספר מאוד מצומצם, משהו סביב 5%, הוא לא יודע לכמת את זה, אבל יחסית זה לא המופע המרכזי מבחינת המשפחות אצלנו, והתשובה הזאת מאוד הפליאה, בצדק אולי, פרופסור עדנה פואה, והמשיכה ושאלה כיצד אנחנו מעריכים פוסט טראומה, יכול להיות שהיא התכוונה ממש לאיזה כלי, ואני לא יודעת אם התכוונה אם אנחנו מעריכים את זה עם השאלון שלה או לא, אבל מה שהיה נהוג אז, וזאת גם התשובה שנתנו, זה היה שהקלינאי מתרשם אם יש פוסט טראומה או לא, ובמידה ויש, הוא מתרשם שהמשפחה היא במצוקה או בפוסט טראומה, אז מעבירים להורים שאלון של self-report שהם ממלאים בעצם על, לגבי התסמינים. אני חושבת שפואה אז הציעה, או אולי היא הייתה איזושהי קטליזטור, לרעיון שאולי כדאי למדוד באופן גורף, עקבי ואחיד, את רמת הפוסט-טראומה של המשפחות, ובאמת אחת המשימות הראשונות של היחידה הייתה לבנות פרוטוקול הערכה של טראומה וגורמי סיכון לפוסט-טראומה לכל המשפחות שמתקבלות למחלקה. היום, אם נעשה fast forward 10 שנים, 11 שנים קדימה, אז אחרי איסוף של כ-500 או 600 משפחות, אני יכולה להגיד שבאמת לא סתם עדנה פואה התפלאה, ובאמת אנחנו רואים מספרים גבוהים בהרבה, מערך 30%, 40% מהאימהות, 25% מהאבות, וכך אחוזים דומים אצל הילדים, מדווחים על תסמינים פוסט-טראומטיים, 3 חודשים אחרי האירוע, תסמינים שעונים להגדרה, להבחנה DSM-ית של פוסט-טראומה. אז בהחלט, כאילו, הדוגמה הזאת זה איך באמת מתוך הניסיון הקליני ומתוך זה שבמחלקה היו קלינאים מצוינים, אבל, ואולי גם זה לא המקום להיכנס, יש סיבה שאולי מפספסים פוסט טראומה אם לא שואלים באופן ישיר, אבל זה חלק מהנהלי העבודה שהתחילו להתבסס, ובעצם ליחידה הצטרפו בהדרגה חוקרות מתחומים שונים, מתחום הפיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, קלינאות תקשורת וגם אנתרופולוגית, ובאמת
בגלל העבודה המולטי-דיסציפלינרית במחלקת שיקום ילדים, הצוות של יחידת המחקר עבד בשיתוף פעולה עם הצוותים מתוך הדיסציפלינות השונות, בעצם כדי לאפשר הבנה של הצרכים, להטמיע פרוטוקולים רלוונטיים, ובהמשך גם לבנות תוכניות התערבות. ביחידה באמת המשולבים סטודנטים, גם לתואר שני ושלישי, שעבודות המחקר שלהם עוסקות בתהליכי שיקום בילדים, וכן עוזרי מחקר. כל החוקרות הראשיות שהזכרתי הן מועסקות בתקנים, גם חלק מהסטודנטים ועוזרי המחקר מועסקים בחלקי תקנים או על ידי מימון של קרנות חיצוניות. המטרה, כמו שאמרתי, הראשונה של היחידה הייתה להטמיע את הפרוטוקולים להערכה של ילדים שמגיעים ומשפחות שמגיעות לשיקום, על מנת לייצר איזשהו בייסליין, כדי שבהמשך ניתן יהיה לבנות גם תוכניות התערבות. תהליך ההטמעה שאני אולי ארחיב עליו בהמשך, כלל הרבה ישיבות עם הצוותים, הבנה של החוקרות את הצרכים של השדה, ובמקביל הכרה של הצוותים בנחיצות של בדיקה ומדידה שיטתית של פרמטרים מסוימים בתחום שלהם. ובאמת בהדרגה התחלנו לבנות גם תוכניות התערבות שהיעילות שלהם נמדדו במערכי מחקר רובם pre-post, וזה מה שהיחידה גם, בזה היחידה מתמקדת עד היום. אז באמת, אם נשאל או על המתח בלמה כן ללמה לא, אז אני אדבוקטית של הלמה כן, אבל באמת, בהמשך לציטוט פה של סאקט, בעיניי מתן שירותי בריאות טובים, חייב לקחת בחשבון את החידושים והידע שהולך ומצטבר בתחום, אבל תוך הפעלת שיקול דעת קליני בכל מקרה ומקרה. העמדה שלנו במחלקה היא שלא לכל ילד במשפחה מתאים אותו טיפול, and one size fits all, אבל אם נבין טוב יותר את הצרכים ואת המשאבים, נוכל לבנות תוכניות טיפוליות מותאמות אישית. זה אומר גם להתחיל חלק מהמחקרים כמחקרי feasibility בכלל, לבדוק אם יש מה ההיתכנות להריץ מחקר בהתאם לקשיים ולאתגרים השונים. לדוגמה, מעבר לאינטג שיש לנו, החלטנו גם לחפש איזשהו כלי סקרינינג שמאפשר לנו לקבל תמונה רחבה ומקיפה של גורמי הסיכון והמשאבים של המשפחה, יחד עם שיתופי פעולה שיש לנו עם צוותים, עם בתי חולים לילדים בעולם. יצרנו קשר עם חוקרות מפילדלפיה, מצ'ופ, שחיברו שאלון סקרינינג שנותן מלבד רמת סיכון, גם הוא מציע מוקדים להתערבות ואת התדירות של ההתערבות, והשאלון הזה הפך בהדרגה למדד איכות הטיפול במחלקה. אומץ גם על ידי הנהלת בית החולים לילדים, ובהמשך גם על ידי מחלקות אחרות, ככלי סינון ומיפוי של משפחות שמגיעות לאשפוז. אני חושבת שבאמצעות הכלי הזה, הצוות יכל לאתר משפחות שזקוקות ליותר ליווי ותמיכה, זאת אומרת, זה גם שירת קלינית את הצוות, וגם אפשר לתווך את הקושי לשאר הצוותים, לא כולם מתחום פסיכוסוציאלי, ולגייס אותם לטיפול במשפחה, בהתאם לגורמי הסיכון ולמשאבים. אני חושבת שהחלק האחרון פה בירוק, במשפט, בארץ, לצערי, הוא קצת פחות מושרש או מבוסס. אנחנו בשיקום למשל נתנו לזה מענה מתוך פרספקטיבה של מחקרי שדה או מחקר פעולה משתף באמצעות האנתרופולוגית שהצטרפה אלינו לצוות, שהיא באמת משוחחת עם המשפחות, עם הצוותים ולומדת מהם יותר ויותר מהי חוויית השיקום, מה זה שיקום, ואת הידע הזה אנחנו חזרה יכולים לתרגם לבנייה או לדייק יותר את המענה שאנחנו נותנים. אני חושבת שהשילוב הזה בהעדפות והרצונות של המטופלים, לא רק בבחירה של הטיפול, הוא אינהרנטי גם לשאלות המחקר. בשבתון שאני עשיתי בקנדה לפני שנתיים, הייתי גם כן בבית חולים שיקומי לילדים, שבתוך בית החולים יש Research Institute, בתוך אותם צוותי מחקר יושבים מה שנקרא family leaders, והם שותפים ברמת שאלת המחקר. זאת אומרת, מלבד זה שזאת שאלת מחקר שמאוד מעניינת את החוקר,
אנחנו גם רוצים לדעת באיזה אופן היא רלוונטית לילד או למשפחה שנמצאים בשיקום, או אולי אותה מעניין משהו אחר שאנחנו יכולים להוסיף או לדייק בתוך השאלת המחקר שלנו, ואני חושבת שזה השילוב הנכון והמפרה ביותר בין הצוות, בין צוות המחקר לבין השדה הקליני, nothing about you without you. זה עיקרון שעוד קצת יותר מאתגר ליישם פה בארץ, אבל אני מקווה שאנחנו מתקדמים גם לשם. מבחינת, אני אולי אגיד לא למה לא, אלא מה האתגרים שאני רואה או מכירה מתוך הניסיון שלי במחלקה. ראשית צריך לזכור כי מחקרי שדה, בניגוד למחקרי מעבדה, עוסקים באוכלוסיות קליניות רגישות, זה אוכלוסיות שלפעמים יותר מאתגר לקבל את שיתוף הפעולה שלהם, הם מגיעים בתוך איזשהו שלב או בהתמודדות עם איזושהי מצוקה מאוד מאוד גדולה, לא תמיד הם פנויים לקחת חלק במחקר. אז זה מוביל גם לאתגרים מתודולוגיים, זה לא תמיד קבוצות מייצגות, לפעמים זה convenient samples, הרבה מהמחקרים הם פרוטוקולים או מדידות רטרוספקטיביות, אנחנו לא תמיד יכולים להשתתף, לייצר קבוצת ביקורת שהיא מבחינה מתודולוגית חזקה, אם יש לנו waitlist או יש לנו קבוצה שלא תקבל את אותו טיפול, זה בהחלט סוגיות מתודולוגיות משמעותיות. אני חושבת שנקודה שככה היא חשובה ולא תמיד לוקחים אותה או בחשבון, זה ריבוי מה שנקרא בעלי העניין. זה לא רק הכוונה למי יזם המחקר ומה הם, ואם יש חברת תרופות שמעורבת, שזה כמובן מסבך את העניינים, וגם פה יש הקפדה על כללים, כללי הלסינקי ואתיקה. אני חושבת שבאמת בניגוד, כשמחקר מתקיים בתוך האקדמיה, בין חוקרים, יש יותר בהירות לגבי השותפות במחקר, לעומת זאת שיש מחקרים שנעשים במחלקות קליניות, שיש מטפלים שהם חלק מהעבודה שלהם, זאת העבודה הטיפולית, אבל הם לא שותפים מלאים, איפה הם בין authorship ל-contributors, זה באמת שאלה, שאגב, יש עליה תשובות, וכדאי ונכון ללכת לפי הכללים של ה-International Committee, של ה-Medical Journals וה-Editors, כי זה, אני חושבת שזה מבהיר ומאפשר לדייק כוונות. אני חושבת שאתגרים נוספים שחלק מהמערכי מחקר הם לא ישימים, אין להם השלכות ישירות על הפרקטיקה, כשאנחנו בודקים תהליכים, אנחנו לא בהכרח נותנים מענה לאותו מטופל, כשאנחנו במחקרי התערבות, אנחנו כן, המטופל יכול להרוויח באופן ישיר מהמחקר, וזה בהחלט מעלה סוגיות של אתגרים, כמו גם המעבר משלב מחקרי להטמעה בתוך הארגון. אני מאוד ממליצה לכל מי שרוצה לעשות מחקר קליני, לקרוא את המאמר של לילנפלד והשותפים שלו, או עבודות נוספות שהתפרסמו, שמתארים את הקשיים לעבודה מבוססת, פרוטוקולים או מבוססת מחקר בצוותים פה בהקשר הזה של פסיכולוגים. אנחנו השתמשנו ביחידה בהרבה ידע לגבי מה יכול לעורר התנגדות, איך לגייס את הצוות, את הדגש על זמן וסבלנות והכרה בכך שלא כולם מתגייסים באותו קצב ומה הם צריכים, איזה משאבים לי יש לתת להם כאשר אני גוזלת מהם בעצם זמן כחלק משותפים לאיסוף הנתונים. יש את ה-early adapters, את ה-late adapters, אני חושבת שההכרה בכך מצמצמת תסכול ומכבדת את התהליך של ההטמעה, שהוא לא אחיד. אני אעבור מהר בעצם אולי לככה המתח הדיאלקטי שיוגב אולי יתייחס אליו בהמשך, אבל אני באמת רוצה לסיים כאן שיש פה תמונה של צוות המחלקה ולא של צוות יחידת המחקר. זו אמנם תמונה קצת ישנה, היינו יותר צעירים ויפים פה, אבל אני באמת חושבת שזה כל הצוות, וההבנה שאנחנו צריכים לגייס את כולם, וכולם שותפים, וכולם הם חלק, ושצריך לכוון בהתחלה למטרות יותר צנועות, לשאלות מחקר שהן יותר ישימות, ואולי רק אחר כך לעבור למודלים מתקדמים ומורכבים יותר, ומלבד הפירות באמת המחקרים המשמעותיים של היחידה,
מאז שהיא הוקמה היא הפכה למעין בית, מקום שבאים להתייעץ, לחשוב על רעיונות, להבין טוב יותר איך לדייק את המענה הטיפולי. אני חושבת שזה מקום של מייצר הרבה, עם הרבה יצירתיות וסקרנות, שמאוד מגדל ומפתח מבחינה מקצועית. ואני כמובן אשמח לענות על שאלות נוספות במידה ויש, ומי שרוצה להתייעץ. אז תודה על ההקשבה, והמשך יום מענה. תודה שאת שומעת את מחיאות הכפיים, ותודה רבה על הרצאה שמדגימה כמה זה אפשרי, ואיך לעשות את זה משמעותי ועם הרבה מאוד אימפקט.